החלום שלי היה להיות נהג אוטובוס. הבעיה שלי זה שאתם לא מאפשרים לנו לתת שירות. ואני רציתי לדבר על נושא של תחנה. פשוט תחנה. יש לה התחלה קו שיפועי, ובסוף קו שיפועי. מפרץ תחנה. המפרץ הזה נועד שאנחנו הנהגים נוכל להיכנס, להוריד אתכם קרוב לשפת המדרכה, ואחרי זה להשתלב בתנועה. דחילק. למה אתם מפריעים לנו? למה אתם מחכים ליקיריכם בתוך התחנה? אם בהתחלה אנחנו לא נוכל להוריד אותם קרוב למדרכה, אם אחרי התחנה אנחנו הרי לא נוכל להשתלב בתנועה כמו שצריך. אתם מסכנים אנשים, אתם מסכנים אותנו. כל כך קשה להבין את זה. תפיצו.